אולם בכדי שהתענוג, מה שהבורא רוצה לתת לנבראים, יהיה בשלמות, נעשה תיקון הצמצום, שהוא ההסתר על הטוב והעונג שישנו בתורה ומצוות. אז הבורא הסתיר את האור הגדול שמיועד לאדם. למה? בכדי שבהמות לא ינגסו בו. רק בזמן שברור שהאדם כבר מתוקן ומוכן, אז באופן טבעי הוא מתחיל להרגיש את האור האלוקי במציאות החיים שלו ובתוך התורה והמצוות. בכדי שיהיה קיום העולם מטרם שיוכלו לקבל את הטוב, איך, ממה ייהנו? הרי המכונה צריכה הנאה. על כן הבורא סידר כבר בעולמות שנפלה הערה דקיקה בין הקליפות, ומזה ניזונים ונהנים העולם בינתיים עד שיתקנו. אז את ההערה דקיקה הזאת לקחו בני האדם ועשו ממנה מטעמים. זאת אומרת, אנשים הרי מכורים לגמרי לקבלת ההנאה, אז לקחו את התענוגים הגשמיים ועשו מזה מטעמים, ומנסים למצוץ בתוך התענוג הקטן הזה, למצוץ כזאת ורסיה וכזאת ורסיה, צורה כזאת וצורה כזאת. אבל זה דבר אומלל. למה? סוף כל סוף זה הערה דקיקה מאוד. אז אדם לוקח למשל חלב של פרה ועושה מזה אלף סוגי גבינות, אבל זה לא מספק את החיים של האדם. וכך גם שאר מיני התענוגים, מנסים לתת מלבוש כזה ומלבוש כזה. מכיוון שיש באדם נשמה אלוקית, אז ככל שאדם יתאמץ יותר ויותר לקבל הנאה והתענוג, החיסרון יהיה יותר גדול. הבור בתוך התודעה נהיה יותר ריק, והתסכול יותר גדול, והדיכאון יותר גדול. כי ההערה הדקיקה הזאת זה רק בשביל תחזוקה, תחזוקה זמנית, שילדים קטנים נולדים. אז אני לא יכול לדבר איתם על השפעה ונתינה ואמונה. אז בינתיים, עד שהם יגדלו, אני נותן להם סוכריות, במבה, ביסלי וכו'. אבל אם הילד הזה ממשיך עם הבמבה והביסלי והפופקורן עד גיל 80, אז זה לא ילך. לכן האדם מרגיש כל כך כל כך חוסר סיפוק. וכשהאדם נמצא בחוסר סיפוק, אז הוא מתחיל להשתגע. פשוט מתחיל להשתגע. ומכאן נובעים גם כל סוגי האלימות. ממה באה האלימות? כי המכונה אין לה סיפוק. אז האדם מתחיל להשתולל ולהשתגע, כי המכונה אין לה סיפוק אמיתי. ואת זה צריך, את התובנות האלו צריך להזרים לכלל ישראל, ולהראות לעצמנו ולכלל ישראל את הכיוון של התענוגים הנכונים.